יוצר החותר והחותרת. ברוך אתה אדוני אלוהינו מלך הים אשר יצר את המשות הגרילנדי בצלמו ובצלם דמותו ותבניתו והתקין לו ממנו בניין עדי עד. ברוך אתה אדוני יוצר החותר והקיים. שוש ותגיל חצאית ומשות בקיבוץ בניה לתוכו בשמחה. ברוך אתה אדוני משמח החותרים. שמח תשמח רעים אהובים בים גלים עם סבלים ארוכים. ברוך אתה אדוני משמח החותר והחותרת. ברוך אתה אדוני מלך הים אשר ברא ששון ושמחה חותר וחותרת גילה רינה דיצה חדווה קייק משות חצאית מצלמה על הקסדה מפרש חכה בובה דגים פינג'ן מלא קפה שחור סומסום גלים ים שקט רולים וכובע. עוד יישמע בחוף ירושלים וחוף שרתון כל ששון וכל שמחה, כל חתן, כל חותר וחותרת, כל מצלות חותרים בקייק ונערים ממשתה נגינתם. ברוך אתה אדוני משמח החותר והחותרת. על הביצועים, נו מה לעשות? השאר יעבדו על זה. יותם עמום ממך, זה מה שיש לי לומר. זה דור ההמשך, זה הכוונה. הביצועים שלך היו גדולים. לא, נתחיל ברול. נתחיל ברול.